עם ישראל בחשיכה. המצלמה נסגרת, השידור נגמר, השם מזעזע לפני שהוא עושה שינוי. בתי כנסת סגורים. אסור להתפלל במניינים. אסור להעביר שיעור תורה בחוץ. אסור לטבול במקווה. אסור היום לכבד הורים בקרבה. צריך לשמור על מרחק אפילו מהוריך שלך. הבאתי לכם מצוות ושמחות, אל תזלזלו בהם. תזלזלו בהם, גם אותם אני אסגור לכם. לעשות מצוות כמו שעשיתם, תבינו שאני לא רוצה אותם, אני לא צריך אתכם. אין, ברית מילה היום, 10 אנשים. אמא, אישה, הסבתא, חותכי. קדוש ברוך הוא סגר לנו גם את המצוות. למה? כי זלזלנו בהם. אומר הקדוש ברוך הוא, מה לכם אלוקים פה? פה אצלי בבית שלי אתם... מלב הבית שלך אתה רב! סגרתי אותך בבית. אבל בבית שלי אתה רב! אל תבוא יותר. אל תבוא יותר. אומר הקדוש ברוך הוא, 10 אנשים! 10 לא יכולים להסתדר! תתפצלו, קחו מרחק 2 מטר אחד מהשני, תפעלו בחוץ, לא להסתגר. מצוות שלי, במצוות שלי אתם זלזלים, במצוות שלי אתם כללים, במצוות שלי לבוא לעשות טוב אתם מוציאים רע, יעני מהדבר הכי טהור אתם מוציאים פח אשפה, מהשמחה שלי אתם נותנים לי עצב, מהאושר שלי אתם עושים לי יער. מה יש לנו? איפה הגענו? אתה בא לבית כנסת, אתה צריך להתנתק, אל תבוא. באים לבית כנסת, טלפונים פתוחים, סמסים, צוחקים, צלמים, מעלים, אני באמצע שיעור, אני מדבר כבר. בבית כנסת שאתה מדבר, אני אסגור לך את הבית כנסת, אומר השם. כמה אני מעורב, אני הקטן שיקרונן. אני שולח אותם לדיין פה, אב בדין פה, הדיין פה, הדיין שם, הדיין פה. כמה אני שומע סכסוכים בתוך בית כנסת. מחלוקות בין הגבאים, בין הנפללים לגבאי, בין הרב לגבאי, בית כנסת כזה ייחרב. הבטחה אלוקית, בית כנסת כזה, מי שמתפלל שם התפילה שלו לא מגיע לשנדליר. האור שיש בית כנסת זה חושך. בית כנסת היום? תראה לי כמעט בית כנסת היום, אני אומר לך, זה נדיר שאין מחלוקת. זה רוצה להגיד ככה, זה קובע ככה, זה באמצע תפילה ריב. לא בנוסח הזה, לא ככה, התפלל כזה. מה זה? זה יהדות? ריב בבית כנסת? אתה יודע, בתקופה האחרונה בשיעורים שלי, בעזרת נשים, נשים רבו אחת עם השנייה. את עוברת, מה את לא רואה? אני קמתי, המקום שלי! מכות בידיים. בלוד, פעם אחרונה היה שמשטרה הגיעה. בחולון. חולון, כמעט נקחה בה! לשם שמיים! ואין להם אלוקים! יש כאלה נוסעים באוטו? בשבת לבית כנסת, למה? כי ללכת ברגל זה 6 שעות. באוטו זה 20 דקות. אומר הקדוש ברוך הוא, בשבת אתה בא לבית כנסת? תתפלל בבית יחידי. רק אל תשרוף תורה שלמה. בשביל לבוא למניין בשבת? תתפלל לבד. מניע את האוטו, טוט טוט. נכנס, עושה תפילה, טוט טוט. חוזר באוטו, למה אתה בא? אם אתה בא, בשביל מה? לסגור את הבית כנסת. אתה מזלזל בבית שלי? אתה רב בבית שלי? היום בית כנסת נהיה מקום של אספת הוראות קבע. היום כל שיעור תורה, כל סוף שיעור תורה, מי יחתום? יש פה תפסים, יש פה תמחר, אני מוכר, את זה אני מחר, מה? נהיה שוק רם ללוד. בית כנסת, במקום לבוא לדרוש שיעור תורה, להוכיח את העם, להזהיר את העם מהסכנות, להגיד להם איפה הם יכולים ליפול, איפה הם יכולים, על מה הם יעשו שהם יקבלו שם מכות. הוא בא, מוכר להם חרטות, הכל טוב, השם אוהב את כולנו, השם טוב, השם טוב, השם באפצ'י, אפצ'י אחד פירק את הכדור. השם בשיעול אחד גמר את כולם. השם טוב, אבל אנחנו לא טובים. אל תאמינו באף אחד, כולם נוכלים. אלה נוכלים הכי גדולים.
כל הנרות ושאבות ותדליקו ונתפלל ותיקונים ופדיונות ואני אעשה לך ונתפלל לך ובכותל ובחרת שקרנים רמאים מנובלים ברשות התורה עם פאות סגנים ובקובעים קובעונים של היצנים אתה רוצה לתת? יש לך חבר, אח, שכן, קרוב אתה באמת לא יודע? אתה באמת באמת לא מבין איך, כמה, למה ואיך? שים מישהו שאתה סומך עליו, שאתה יודע, אכלת איתו, ישבת איתו, ישנת איתו, אתה מכיר אותו, מה הוא עשה לפני, מה הוא עשה אחרי, יש לך ניסיון חיים איתו, שאתה יודע, אבל הזה ימות לא ייקח. זה חנינה בן תרדיון, יקבל אלף, יש לו בארונות כספים, הוא ישים את האלף באחד ארונות, ילך לישון, יקום, יגיד, וואי, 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 אני לא זוכר איזה ארון לוקח את כל הכסף, נותן לחסד, זה גבי צדקה אמיתית. זה לשם שמיים. אומר הקדוש ברוך הוא, בתי נעשה שלי, אתם עושים חרטה ברטה, מוכרים כל היום שטויות וזה, ומחרטה, וחרטות, ואחר כך, אחרי שאתה כזה חרטה, ואתה נחמד, ואתה חמוד, ואתה מצחיק, מי שרוצה לחתום, ותחתמו ויחתום. כל אלה שחותמים מסכנים אין מה לאכול, ואלה שחתמו להם יושבים צוחקים על כל העולם פנן. זה בית כנסת? שזה הבאתי בית כנסת? בשביל לעשות סחר מחר? בשביל לריב? לדבר באמצע תפילה? לחלוק על הנוסח? על הזה? בית כנסת זה מקום תפילה, לא מקום מריבה. בית כנסת זה בית תפילה, כנסת. מתכנסים בבית השם. אתה עושה כבר שיעורי תורה? מה אני צריך שיעורי תורה, אומר השם? אני צריך שיעורי תורה? אם כבר יש שיעורי תורה, היא צריכה להיות אורה. כי אומרים, עם ישראל זה עם שנמצא בחושך. אתה רוצה שיעור תורה בתנאי אחד. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. רוצה שיהיה להם שמח? תוציא אותה מאפלה לאורה. אז אתה עושה מצווה? תעשה אותה עד הסוף. טוב אחת שלשמה? תעשה משהו לשם שמיים.